להשאיר את הכדור הזה ללוגסי. שוב הכדור הולך למיכה. הנה מגיע רדי! והשלישי ברשת של קאלה! 3-1 למכבי תל אביב! זה קורה בדקה 51. אף אחד לא מפריע שם למהרן רדי. ושוב, מכבי תל אביב עולה ליתרון של שני שערים על הפועל חיפה. הנה מיכה מעלה את הכדור, רדי פנוי לגמרי עם הביטה, קאלה נוגע בכדור אבל לא מצליח לעצור. התקפה גדולה של מכבי תל אביב, שילוב מצוין בין לוגסי לבין מיכה, מיכה עם כדור רוחב מצוין. מהרן רדי, יופי של השתלטות ויופי של סיומת, גם לקאלה יש פה חלק בשער, לא כיסה מספיק טוב את הפינה הקרובה. התקפה יוצאת מן הכלל, והכדור שם גם פגע ברגלו של ברקוביץ' במהלך הביתה הזו של רדי. קלינגר מתוסכל, אפשר להבין אותו, הצהובים חוגגים. מכבי תל אביב 3, הפועל חיפה 1.